ויוי מלמך לנושוב, עודו וצילו שמען קוילי, נשאי למך, הזינו אמרוסי, כי איש הורגתי לפיצי, וילד לחבורוסי. כי שבעים יוקם כהן, ולמך שבעים ושבעה. וידע אדם עוד את אשתוי, ותלד בן, ותקרא את שמוי שייס, כי שוס לי אלוהים זרע אחר, תחס הבל, כי הרגוי כהן. ולשייס גם הוא יולד בן, ויקרא את שמוי אנוש, עוז הוא חל לקרוא בשם אדינוי.